כי זה, הטרנס, כשזה מבוסס על הרבה ברובו על היפנוזה, למרות שזה לא היפנוזה. וכשלמדתי אחד מהקורסים של היפנוזה שלמדתי, זה היה קורס של 18 יום, מלא, 8 שעות כל יום, מפוזר על פני שנה זה היה הקורס הזה, עם עבודה ועם מבחן והכל. ובשיעור האחרון מנחה היה מנחה מרוסיה, מנחה פרופסור לפסיכולוגיה מאוד ידוע שמייסד את ההיפנוזה האריקסוניאנית ברוסיה, והוא אמר לנו בשיעור האחרון שאתם עכשיו מרגישים אולי שאתם כבר יודעים ויכולים וזה יפה וזה טוב, ואני אגיד לכם שאתם רק פתחתם את החריץ, כאילו דלת לעולם המופלא הזה והיפה של דמיון ושל טרנס ושל של יצירתיות אינסופית. ויותר מזה, אני בן, אומר, אני בן 65, משהו כזה, וכל החיים שלי אני רק בזה, זה התחום, לא רק בזה, אבל זה התחום העיקרי שאני עובד בו, ואני עדיין מרגיש שאני רק פותח חריץ. כלומר, זה עולם פשוט אינסופי. אבל בטכניקה הזאת יש את הכל, יש את ההתחלה של כמעט כל שיטה במודרך, ואתם יכולים לקחת את זה ולהשתמש ולפתח לבד, לקרוא ספרים, כי אין לנו זמן באמת להעמיק בנושא הזה, כי זה נושא בפני עצמו לקורס שלם ארוך, רק נגענו בזה. אבל הנגיעה הזאת זה בעצם הבסיס למה שאתם יכולים לקחת ולהשתמש, לקחת את זה בידיים, להיות בסיבה ולא בתוצאה, כן? לא לחכות שיכילו אתכם, אלא לקחת את הדבר הזה ולהתפתח, ולהשתמש ולמצוא את הדרכים היצירתיות שלכם לשימור הזה. אוקיי?